היי, בוקר טוב מאניטה מניו יורק. ראשית אני רוצה להודות לכל חברי הפאנל שבחרו בי. לי באופן אישי הבחירה סוגרת מעגל לזה שהיא נותנת לי את הגושפנקה שאני קודם כל איש שיווק. אני שמח באופן אישי, זה גורם לי אושר. ראשית אני רוצה להתחיל ולהגיד תודה לכמה אנשים שמלווים אותי הרבה מאוד שנים. באניטה, לירון גולן המנכ״ל שלי, לעדי אביטל ארז, המנהלת שיווק שלי, למשרד הפרסום מיי סושיאל ולעומד בראשו מעיין, שעד לרגע זה בטוח שאני גונב לו דעת כל יום שהוא מתעורר בבוקר. תודה. בשנה מלאת אתגרים כמו זו, שאנחנו עדיין בעיצומה, ישנה משברים מאוד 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 גדולים, אבל צצות גם הרבה מאוד הזדמנויות, בטח ובטח לחברות קטנות כמו אניטה. אני בטוח שעולם השיווק משתנה. החברות הגדולות מבינות שתוכן שיווקי ועולם השיווק זה לא פרסומת טובה בטלוויזיה, במקרה הטוב, או קופון חינם. תוכן שיווקי מתחיל מחשיבה יצירתית וקריאטיבית, נמשכת בפעולה מאוד מאוד מדויקת, שלבסוף התוצאה שלה הם תרומה לערכי המותג שלהם, הם פעילות שתניב בסופו של תהליך הגעה למיצוב של המותג שלהם, הגעה לקהלים מאוד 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 רחבים בצורה מאוד, מאוד מדויקת, לאו דווקא תמיד פעולה שיווקית המונית. אנחנו תמיד צוחקים באניטה שהפכנו להיות משרד הפקות קטן, שמי שעוקב אחרינו רואה בכל שנה ושנה אותנו ברשת גולדה מניעים פרויקט קיץ, שבדרך כלל אנחנו מתחברים לאיזשהו מותג שאנחנו מאוד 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 אוהבים אותו, שיכול לתרום לנו לערכי המותג שלנו ברמת הצעירות שלו, הנמרצות שלו, הערכים שלו, שבסופו של דבר אנחנו מתחברים לתוצאה מאוד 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 טובה. עולם השיווק בעיניי הוא עולם, זו מילה מאוד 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 גדולה. אני בדקה אחת אנסה להעביר את התיאוריה שלי. תהיו ממוקדים. תנסו בעצם להתעסק בתחום אחד שמעניין אתכם. לפעמים התוצאות בעולם שלנו הם אחרי עבודה מאוד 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 סיזיפית וקשה. תהיו חכמים בחריצות. תנסו לממש את מלוא הפוטנציאל שלכם. תבינו שחשיבה יצירתית בלי פעולה היא בעצם לא תיקח אתכם לשום מקום. ישנם הרבה מאוד אנשים יצירתיים, וישנם הרבה מאוד אנשים חכמים, ויש אנשים שהם מאוד מאוד קריאטיביים. בסופו של דבר, מי שמצליח להפוך את הדמיון למציאות, הוא זה שהופך את המילה שיווק הלכה למעשה. אני יכול להגיד שכל מי שנמצא אצלנו בתוך המערכת, הוא קודם כל חרוץ, הוא צריך להיות מנהיג. בדרך כלל במקומות שאין בהם מנהיגות, לא קורות פעולות. תיקחו אחריות, תניעו דברים לפעולה. גם כשקשה, דמיון ופעולות שיווקיות זה לא דברים שקמים בבוקר ויודעים שאפשר להפוך אותם מחשיבה למעשה. תבינו את החולשות שלכם. תעטפו את עצמכם באנשים מיוחדים שהם יצירתיים, שהם בעצם כל הזמן ייקחו אתכם מבחינת חשיבה. העולם שייך לצעירים זה בעיניי לא סיסמה. בטח ובטח בעולם שיווק שמשתנה עם העולם המדיה היום, שהוא בעצם כל היתרונות שלכם הם לא יישארו.
אם לא נמשיך לחשוב קדימה ולהתקדם עם העולם הצעיר ולנסות להבין שהחשיבה הצעירה היא משתנה. כל הזמן אנחנו חייבים להיות עם היד על הדופק שהמותג שלנו כן בעצם נמצא במקומות שאנחנו רוצים להיות בהם. בטח בעולם הווירטואלי שאנחנו נמצאים בו היום, שהוא בעצם משתנה והוא הופך להיות מאוד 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 ורסטילי. אנחנו חייבים להישאר אותנטיים, מיוחדים. אנחנו תמיד באניטה מנסים לחפש דרכים להיות שונים. אנחנו תמיד נמצא ידע ונשאף בעצם לחפש את הדבר הבא, לנסות לחשוב מחוץ לקופסה, לא לנסות לחשוב על דברים שאנשים עשו. אני אף פעם לא אפסיק לחפש את האנשים המדויקים, את האנשים הצעירים שברמת החשיבה שלהם הם בעצם מייצגים את רוח הרשת שלי. רשת גולדה זה רשת צעירה ודינמית, והאנשים שמנהלים את רשת גולדה זה אנשים צעירים ודינמיים. הדבר הכי חשוב בעיניי הוא בעצם לטפח את האנשים סביבנו. הנכס הכי גדול למותג או לחברה שלי זה בעצם היכולת שלי להשתמש ולעטוף את עצמי באנשים שהם אוהבים את המותג הניטה. אני פה בניו יורק ואני לפעמים מסתכל על העובדים המסורים שלי פה, ואני בטוח לגמרי שהם אוהבים את המותג הניטה הרבה יותר ממה שאני יודעת, לא פחות ממה שאני אוהב את המותג של הניטה. ובשורה התחתונה, זוהי בעצם ההצלחה הכי גדולה שלי באופן אישי, לראות את זה מהצד. ואם יש הצלחה בחיים, אז ההצלחה בחיים היא בעצם לרתום עוד אנשים לאורך שנים שקמים בבוקר עם הניטה והולכים לישון איתה בלילה. הכל זה עניין של לטפח את האנשים המיוחדים, היצירתיים, הצעירים. תסתכלו פנימה, תסתכלו לתוך החברה שלכם. אני יכול להגיד שהדברים הכי מדליקים שקרו לי במהלך הדרך, כמו הפיילוט של הגלידה לכלבים, וכמו הדבר האחרון שעשינו עם הפתקים, אנחנו קוראים לזה הפתקים, פתקי האהבה בקורונה, שהיום אנחנו יכולים להסתכל על זה שכל החברות בסיבוב השני בקורונה משתמשים בזה. זה דברים שנולדו בשטח, זה דברים שנולדו אצל עובדים שזיהו פוטנציאל, שאנחנו הפכנו אותם לפעולה, שהתוצאות שלהם, אומנם אי אפשר תמיד לקמת אותם בכסף, אבל תמיד אפשר לקמת אותם בערכי מותג, בשייכות למותג, בדברים שקשה מאוד לקנות בכסף. ואותם חברות היום שבעצם יוצרים איתנו את אותם החיבורים, הם אותם חברות שמנסות להגיע לקהלים מאוד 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 מדויקים וצעירים. ההצלחה של הניטה היום היא תוצאה של עבודה מאוד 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 קשה ושמירה על המותג הניטה. אני תמיד מדמה את זה לתינוק שאף פעם לא נתנו לאף אחד לגעת בו, שאף אחד לא פצע אותו, שבעצם אנחנו תמיד שלטנו במהלכים השיווקיים שהתחברו אליו. הניטה זה מותג שיש בו הרבה מאוד אהבה. הניטה זאת אמא שלי, מעולם לא חשבנו בצורה כלכלית, מעולם לא ניסינו לפרש את ההצלחה של המותג לכסף. הניטה זה הלב, הניטה זה אהבה, ואני חושב שהיום התוצאה היא רשת בינלאומית שהמהלכים שעשינו בעבר נותנים לנו את היכולת בעצם לעשות איתה דברים מאוד מאוד גדולים בעולם. תודה, עשיתם אותנו שמחים, ובעיקר גרמתם לי לעצור וכן להגיד רגע אחד שאנחנו מאוד מאוד טובים ואנחנו מובילים
תודה רבה לכולם.